Das ist die Prinne. Wo ist von ganz zu ganz? Sie der Rambam sagt doch, Baus! In dem Matze, tut er, doch, weiß doch, dass sein Herz in Hashem ist vor, als ein Baus. Bis Kiel und Kiel und Kola Terekon. אם אני יודע, בחינה גדרים צדיק במיסוי שם ישם מבחייהם. ואין צייף למיסו, אתה בבי סרדם איזה מציאס ממש. לא סרדם. לא יודע איזה מציאס. אם עזוק די גמורה, אני אבוא את אזור היוד זיין, אז הבלזה בדורדאיה היה גדול אבי יססה. I saw his own story on the Chule. And all that when Yosha Ben stayed boys and go up with Chie at she not so mishmose. Gebreit at she not so. Yotso Baskol ve'amro. Rab lezem bedor dayo mizu melecha el mabo. Boch vorevi ve'oma. Yishkoyne olo mevar b'shome, yishkoyne olo b'shorachas, ולא עוד יש קוראים מסורבי. די כן גימול זיין. אז כהן העולם הבישוע אחס. הלב דאטור. די כן זה הבישוע. איזה דיל. מדם גבין. מדם עוס. עוד צריך בביזן. אדם מציע ספירו בלב לא די גבין לאשר. עבד ידם ידע זר תיקון. עבד גבין מכשולים. הוא אומר, בואו סידרה מסמצי הזה. ואני מסמרוס. מזום אליך אל מבוא. ולא עוד קודם אותם. דוק דגימור עם ראשונה. נתנימה טויקים מרים וטיק וטויקים. אבוס בלוס מצוין. לארבע בססות. דוק טרשי. היא ואותר ציטום. לא כתב, כשעשות רואה שישראל מחבבים את המצווס, רק לך לא חבוד קריאס, כשרואה שמחבבים את המצווס, איז מסתת לנבורו, אין היוכל להסתי מסתת לנבורו. נבי סנאה להם, הדאי בשרנם תתפילה, שוי חד פין המצווה. אני לא עושה בפשט מסתת לנבורו, זה מחבב במצווה, אז קום זה ישרף, חיבור. ודובו, לא קשר את באוויר, נכנע לך, בן ליאר, הראשי, נצחק לך, ולא בא כל הפיר, כולו, ולסורי, כדערי, שכשתובי, אלץ, נאיר רועס, דרב מבריק, נסוף לי עכשיו שנייס צומח אוף מלכס. הייתי רבא, נפיל שם שנייס. לא תהיה חדיר. דה, חדיר מיסו במזרח. הגריס את עשור. בוס, אז נפעי מצווה, יש מייזי חדר כאן ציפוי הלוא. נותי מצווה, אז איך בעירה, לקום צו, שדם מציאס, עושה בבייסט הזה, מציאס, יזח! אבל אני לבטיקו, ובראים ראש השונה, כן רצו כמן צידי בחינה, אז איך בעירה, זה איתן ארץ, אם זה נגרוץ מארץ, לאשר יסבורך. יסעת היום. Weil die Iker nieden, wo sie der Metzir, der Mahus bin er. Und das ist auch der Rambam, hat mich in Kiosk auch gesessen,